תוכנית המתאר הארצית תמ"א 38 לחיזוק מבנים קיימים בפני רעידות אדמה אושרה לפני כעשור. במרכז פישמן השכילו להבין שאין מספיק ידע בנושא ויזמו תוכנית לימודית פורצת דרך של התחדשות עירונית ותמ"א 38. אחת התוכניות המובילות אצלנו זה הקורס בתמ"א 38. לפני שפתחתי אותו זיהיתי שיש למעשה באז רציני סביב התמ"א, אבל עדיין אין איזושהי תנועה, אין גלגלים שזזים בתחום הזה. כל נושא של התחדשות עירונית הוא נושא חם היום בנדל"ן, זה שמחסור בקרקעות זה דבר שהוא ידוע ואין שום ספק שזה היום הפתרון הנכון או היחידי כמעט לדעת ליזום פרויקטים בתוך מרכזי ערים. אתם רואים פה בניין, זה היה הבניין שהתחלנו ממנו, אישרו לו 2 קומות, הוא הרחיב את יחידות הדיור עד 25 מטר. תמ"א 38, בניגוד למה שחושבים, הוא פרויקט מאוד מורכב. הוא פרויקט מורכב מבחינה הנדסית, מבחינה אדריכלית, מבחינה תכנונית, מבחינת מימונית, מבחינת מערכת היחסים עם הדיירים. אך נתקלה בקשיים. לא רוצה שידפקו לי פועלים על הראש ב7 בבוקר וקשיים נמנם לצהריים. בארץ נהדרת הבינו שכל בית בישראל כבר הטמיע את המושג תמ"א 38. תוכנית הלימודים במרכז פישמן הפכה לפופולרית, במיוחד בקרב אנשי מקצוע בכירים בענף הנדל"ן. 2001, סוף שנת 2000. אדם שעובר קורס כזה מקבל תמונה אמיתית, נכונה, שמאפיין את מה שבן אדם שעוסק בתחום צריך לקבל. היתרון הגדול של הקורס שאנחנו בנינו, שהוא באמת נותן תמונת על כל התחומים הרלוונטיים לפרויקטים של תמ"א 38. במרכז פישמן הבינו את הצורך לתת זווית ראייה רחבה בכל מה שקשור בשוק הנדל"ן בישראל ובנושא המורכב תמ"א 38. אני למעשה נרשמתי לקורס תמ"א 38. הקורס הזה מבחינתי הוא קורס חדש, תחום חדש לגמרי שאני רוצה להיחשף אליו. היום כבר לא עושים מנהל עסקים, היום עושים מנהל עסקים וניהול סיכונים. ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לבוא ולשמוע את הקורס הזה, מכיוון שאתה לומד לא לעשות עסקים, אלא לומד להתמודד ולנהל את הסיכונים, לומד מהם הסיכונים בתמ"א. הקורסים האלה נבנו בצורה מתודית. אנחנו לוקחים נושא מסוים, מפרקים אותו לגורמים, ובכל אחד מההרצאות אנחנו לוקחים את הטוב ביותר בתחום הזה. במפגש הבא שהוא פינוי-בינוי, ניתן עוד תוספת לתמ"א 38, כי זה הדגש העיקרי פה. אני חושב שההשפעה והמשמעות של קורס כזה היא הרבה מעבר לאותם אנשים שנמצאים בקורס. זה משפיע גם על התושבים במדינת ישראל, כי האנשים שמתעסקים בתחום הזה הופכים להיות אנשים הרבה יותר מקצועיים ובעלי ידע גדול יותר. ושימו לב לנתון הבא, מרכז פישמן הכשיר כ-400 מנהלים, כולם מומחים בנדל"ן, מאדריכלים, שמאים, יזמים ועורכי דין. אחרי שאנחנו מבצעים בעצם את אותה התכנות תכנונית ועברנו אותה, אנחנו רואים שתכנות הקלינית אנחנו גם כן עברנו אותה. בסופו של דבר נוצרה גם קהילה מסוימת, קהילה עסקית, והיום אני מקבל הרבה מאוד פניות אגב מסטודנטים שמתייעצים איתי על כל מיני פרויקטים, ואתה פתאום קולט שהם מתחילים לזם אותם ביחד, או העורך דין עם היזם הזה ועם הבחור הזה, ואין שום ספק שזה ערך מוסף אדיר. מלבד ידע מקצועי שרוכשים כאן, המרכז בכלל והקורסים בפרט מהווים פלטפורמה מקצועית, חברתית ועסקית. למרות הניסיון שלי בנדל"ן, כי הייתי בנקאי של נדל"ן הרבה שנים, של בנק של ליווה, הם השכילו להביא הנה הרבה אספקטים ולרכז את הדברים החשובים בהם, מה שלא היה בשום מקום אחר. מטה יזמי כמעט שלם יושבים לנו בתוך ההרצאות, שמאים, אדריכלים, מנהלי פרויקטים, מתכננים, עורכי דין, כולם נמצאים וכולם שומעים וכולם בעצם נחשפים פעם ראשונה לכל המכלול. בסופו של דבר, אנשים שמגיעים לכאן לומדים מהמומחים, מהאנשים שכבר עשו, מהאנשים שכבר פעלו, אנשים שכבר הרוויחו ואנשים שכבר הפסידו. אנחנו לא מקבלים אנשים שלא עוסקים בתחום הנדל"ן, להבדיל מהרבה מוסדות אחרים, בגלל שאנחנו רוצים ליצור כיתה איכותית, הומוגנית, שהערך המוסף שלה זה לא רק התכנים והמרצים, אלא ממש אלו שלומדים בו, שמייצרים קשרים עסקיים אחד עם השני ומייצרים שיתופי פעולה, ובנדל"ן זה מאוד מאוד חשוב.